הבנים, הבנות, כל הבנים, כל הבנות, בנות, בנות. התחלתי לרשום שתי שורות, לא היו טובות, מחקתי ורשמתי חדשות. הפריע לי חבר בצרה, אומר שלא יוצאת לו מהראש הבחורה. הוא פגש אותה שוכבת על הגב, עם ביקיני שובה, שרשרת מזהה. נחשים רואים ויוצאים לצוד, אבל לה זה לא מזיז, היא רגילה מהולי וואו. מה היא עושה כאן? מצטלמת אל הקליפ של הבית ספר הישן. איזה כימורים, רוכבי אופניים צעירים נכנסים בעמודים ורואים שיש לה כישרון. תראו מה היא עושה לארטיק לימון. אני המום, מסתכל, היא מכניסה אותו לפה עד הסוף של המקה. כולה נוטפת מיניות, אני מקיף אם רק תיתן לי הזדמנות. אמר מרסיאל, זרוק משהו לסידי ובוא מול הפנים של זאתי נשחק פריס. פתאום נתפס בינינו מבט, התחלתי לשחק אותה הרבה יותר לאט. היא כל הזמן מסתכלת, קוראת לי עם האצבע אליה ושואלת מה, שמן שיזוף? עצרתי לרגע, איזה גוף. לא ידעתי שזה כל כך כיף, היא מחייכת, אני מלטף. וואי, נוגעתי למטה, רונלדו קלט את זה, נפלה לו הקסטה. פתחתי אותה אל הרכב, ביטלתי תוכנית עם אילנית היום בערב. תבין, יש בינינו קשר אמין, אני מבריז לה שיש מין זמין. אבל הפעם היא לא הפסיקה לצעוק, אמרה לי את התוכנית היום אסור לך לדפוק. אמרתי, את יודעת מה יושב לי במכונית? אין אסור לדפוק היום, לדפוק זו התוכנית. אז אחרי שתסיים איתה תפרוץ, טוב, קודם כל ניתן למימי משהו למצוא. היא הבנים נים נים והבנות נות נות. הבנים נים והבנות נות נות. הבנים נים נים והבנות נות נות. הבנים נים והבנות נות נות. הבנים הבנות הבנים בבית השני העלילה תזרום הרבה יותר מהר משבבית הראשון. מהירה, כן פעמיים היא גמרה בכלל לפני ששמנו את הרגל בדירה. אוי הריבוד, בואי שבי על מגבת, כל כך חמה בצונה מטפטף. מלומדת, עם תואר בלשון ושפתיים, עשיתי לה מבחן מעבדה שעתיים. הכל פרוק ובדוק יש, למדה לשלוט בזרנוק וצופה אש. צועקת וגונחת, צורטת לי את הגב, היא סובבי אליי את התחת. 100% באקוז על החפיוז, אל תזוזי, בואי לג'קוזי. הכרנו טוב טוב את הדירה, ניצלנו בה כל פינה, חוץ מהמיטה. בשבילה, שום דבר לא מספיק, כל הבית שלי מיד אביק, זה כבר נהיה מציג, לא מצחיק. היא רוצה עוד ועוד, תן לה זין שיקה בהם, הוא לא יכול לעמוד. הרגשתי כבר שאני אבוד, לפתע היא אומרת You're so good. מוציאה אותו, מכניסה לפה של הסיגריה, אני סוף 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 לוקח שלוק מהשמפניה. זה היה כמו פנטזיה, שמה לי מדונה, אירוטיקה, קמתי, לבשתי את הבוקסר שנוליקה. את רוצה טרף, החבר'ה מחכים לי בפאב. איזה זכותה, נכנסה חזק לקטע. Do you love me, honey? לא שריטה, זה בקע. התחלתי להרגיש די חנוק, what about tomorrow? אם מחר אני אסור. עצרי נשמה, תביני באמת שזה קטע מיני לא רציני. I can't believe that you're doing this to me. אז תאמיני, הרי זה לא את, זה אני. בים יש דגים ודג דז'ונים, הטובה אני אמליץ עלייך לחברים. היא בוכה, די תפסיקי לבכות. הרי בנים נים נים והבנות נות. הבנים נים והבנות נות נות. הבנים נים והבנות נות נות. כל הבנים נים והבנות נות נות. כל הבנים נים והבנות נות נות. הבנים והבנות נות נות. תני לי להחזיק אותה. בואי לאבא.